בנות, אתם מכירות את זה, נכון? הלחמות בדבק, הלחמות בקרטין, הלחמות במיקרו. כרגע פירקתי ללקוחה הזאת 150 גרם. תראו איזה נזק נהיה לה בשיער. כל השיער קצר, תראו את האורכים. תראו עם מה אנחנו צריכים להתמודד פה. זה אחרי פירוק של הלחמות. מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נעבוד עם השיטה שלנו שנקראת שבילי שיער. תכף תראו איזה תוצאה מטורפת. שעה וחצי עבודה, סיימנו את כל הראש. 150 גרם, שבילי שיער. תראו איזה תוצאה קיבלנו פה. אתם זוכרות איזה שיער קצר היה לה? שיער תלוש. אנחנו היום השתמשנו בכל הטכניקות, כולל פאצ'ים, כולל שביל עליון, תחתון ופנימי, לתת עיבויים, מילוי והערכה. בואו תראו איזה יופי. איך זה נראה בחלק הפנימי של השיער. בואו נראה להם. בנות, זה פאצ' יושב קו אפס על השורש, מסתיר את כל השיער הקצר שהיה לה פה. תראו איזה התמזגות, איזה הרמוניה, איך זה נראה. אי אפשר לזהות שיש לה משהו בכלל. אחרי שאנחנו מורידים את השביל אנחנו בעצם מפרישים אותו. ובואו נראה להם. הכל מתמזג ואף אחד לא יודע שבדיוק לפני שעה וחצי היה לה שיער קצר, תלוש. והיה לה פה הלחמות. בנות, שבילי שיער, שיטה בלעדית לבוטיק שלנו. בלי דבק, בלי הלחמות, בלי שזירות, אין מדבקות, אין חרוזים, אין תפירות, אין כלום. אנחנו עובדים רק עם טבעות מיקרו סיליקון שלא עושות לכם נזק.